שחקנו מסודר, שחקנו מהר, היינו הרבה יותר אגרסיביים ורעבים משני המשחקים הקודמים בהם היינו די קבועים, וידענו להתעלות במעמדים האלה כמו שאנחנו עושים תמיד. ואנחנו פעם שלישית רביעית רק בשנים האחרונות נמצאים פה, חושב שניצלנו את הניסיון הזה. ואשדוד היא קבוצה טובה, אבל היום הקבוצה ששחקה יותר טוב היא ניצחה ללא ספק. יש לי הזדמנות מצוינת, אני מקווה מאוד שאנחנו ניקח אותה, בניגוד לפעמיים הקודמות. אני חושב שבפעמיים הקודמות באנו אחרי שזכינו באליפות, וזה היה די קשה. בכל מקרה יהיה לנו משחק קשה נגד הפועל תל אביב, שהיא קבוצה מצוינת, מנוסה מאוד. אני מניח שקודם כל זה גמר שכולם בטח ירצו, שיהיה משחק מעניין, ואני מאוד מאוד מקווה שאני אוכל לסיים את הקדנציה שלי גם עם גביע. אני מאוד מאוד מקווה שאנחנו נעשה את זה. מכבי חיפה זכתה המון המון שנים בגביע, והגביע יש לו את הקסם שלו, יש לו את ה... אני מקווה שאנחנו נדע לעשות את זה. כל קבוצת גביע טיפוסית, אנחנו יודעים את זה, למדנו את זה בשרנו גם. אבל עוד פעם, במשחק אחד אנחנו יכולים לעשות הכל, וסך הכל גם לנו, הוכחנו גם היום שגם לנו יש קבוצה טובה ואנחנו יודעים שחק כדורגל, ומחכה עוד שבועיים ונראה מה יהיה. עשינו את העבודה חלקית, זאת אומרת של החצי גמר, מה שהיינו צריכים היום. אנחנו רוצים להמשיך את העבודה עד הסוף, כולל המשחקי ליגה שנשארו. זה, לצערנו, זאת אומרת, אנחנו כבר יודעים שלהגיע לגמר זה לא מבטיח ולא מספיק, הוא מבטיח כמו ולא מספיק, ונצטרך להתאמץ בשביל לסיים את זה כמו שצריך, זוכרים בסופו של דבר, זוכרים את הסוף. אין ספק שבאנו למשחק מאוד גורלי מבחינתנו, אחרי שנה לא טובה שלנו, היה חשוב לנו לעבור שלב. אשדוד קבוצה לא קלה בכלל, לא פשוטה, אנחנו גם באים בתקופה לא הכי טובה שלנו. היה חשוב לנצח היום בשביל המועדון, בשביל האוהדים, ולהגיע לגמר. לא לקחנו גביע הרבה שנים במועדון הזה, אני חושב שהגיע הזמן, ואני מקווה שנוכל לעשות את זה. גביע אף פעם לא לקחתי במכבי חיפה, אני חושב שהגיע הזמן, אני אומר את זה כל שנה, אבל אני אף פעם לא זוכה, אבל אולי השנה זה יקרה. לקחת גביע זה קשה מאוד, ראינו שאתה פועל היום עבדה קשה מול רמת שרון, עבדנו מאוד קשה היום מול אשדוד, במשחק אחד הכל יכול לקרות, ככה שמה שבא בא וצריך לדעת להתמודד עם זה. קודם כל אנחנו רוצים לנצח כדי לזכות בגביע. אמרתי קודם, יהיה משחק קשה, הפועל קבוצה מצוינת, ונצטרך לבוא לשם במיטבנו והכי טוב, ובוא נמתין ונראה. כדורגל, אתה יודע, אסור לחשוב על נקמות, צריך לבוא, לרצות לנצח, שחק לו. וזהו, יש מתנגד מהצד השני שיש לו את אותם מטרות, קבוצה טובה מאוד, מכבדים אותם, וזהו.